שמי שירלי משולם, עוצרת התערוכה בפירמידה, פעם תערוכת ציורים של שרה כהנה בשם אחיזה. במרכזה של התערוכה הדימוי הנשי. אצל שרה הנושא של האישה קשור גם בנושא של אחיזה, שיווי משקל. הנשים שלה אוחזות, אחוזות, מנסות להחזיק את שיווי המשקל, מאבדות, לא מאבדות אותן. אבל תמיד יש בתוכן פנים וחוץ. אשת הקרינולינה היא אב טיפוס מרכזית בציוריה של שרה. יש לה את סמלת הקרינולינה שאותה אנחנו מכירים מהמאה ה-19, והיא מייצגת את היופי החיצוני. הפנים שלה מתוארות עד כדי גיחוך ומפלצתיות. היא כמעט נעה בין קריקטורה לאישה אמיתית, והיא משלבת את הדימוי החיצוני, היופי החיצוני, שמתמזג עם המבנה האנטומי, שלד, החזה והאיסתיות של הקיבה. המאפיין המרכזי בעבודות של שרה הוא ההתמזגות שבין יופי חיצוני ליופי אנטומי. אשת הקרינולינה עוברת תהליכי התפוררות עד כדי דילול של חומר לאקווריליות, והיא עוברת שינוי שבו הדמות הופכת להיות כמעט רוחנית, מטאפיזית. היא הופכת להיות מעין איקונה של עצמיותה, והכתמים של השלד והפנים והחוץ הופכים להיות יותר ויותר דלילים ונספקים בבד ככתמי רוקשך. העבודות של שרה מלאות אנרגיה, עוצמה צבעונית עשירה וחזקה, ממש גורמות לשוק חווייתי. הדגש הוא על מבנה צורני פיזי. עברי הידיים משחקות תפקיד מרכזי ביותר, וגם הפנים. אפשר מהר מאוד לזהות שהציור של שרה נשען על מסורת האקספרסיוניזם, נוסח אדוורד מונק וסוטין, וגם על הפוסט-מודרניזם, בעיקר בבדיקת היופי הנשי אצל מרלן דומה.